להימנע לחלוטין מסוכר וקמח זה קיצוני. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל. הייתי אומרת ש-95% מהשיחות שאני מנהלת עם אנשים באיזשהו שלב בשיחה יוצאת, בין אם זה משהו שהם רוצים ומוכנים לעשות לבין אם לא, שלהימנע לחלוטין מסוכר וקמח זה קיצוני. זאת שיטת תזונה קיצונית. אני רוצה לדון בשאלה הזאת. האם באמת להימנע מסוכר לחלוטין ומקמח לבן זה קיצוני? ולפני זה אני רוצה להגיד שלום לנעמי, שנמצאת כאן כמעט כל שבוע, ואיזה כיף לראות אותך כאן איתי בלייב השבועי שלנו כל יום ראשון באחת. קודם כל, אני רוצה שאני מניחה שכולנו יכולים להסכים שמה שכן קיצוני היום זה השכיחות של השמנת יתר, זאת אומרת אובסיטי, שזה BMI 30 ומעלה, אנשים בעודף משקל קיצוני, וסכרת, השכיחות של שתי המחלות האלה, סכרת סוג 2, הכוונה שלי, שזה שתי מחלות שהשכיחות שלהן היא קיצונית. זה ברמה של מגפה, זה משהו שהוא כלל עולמי, זה משהו שהוא מביא להמון המון נזק בריאותי, של ההרגשה של האנשים, של איכות של האנשים, של התפקוד של האנשים, שזה פוגע גם במשפחות, לא רק באנשים שהם בעצמם עם הבעיה הזאת, אלא גם בסביבה שלהם. זה הרבה פעמים פוגע גם בימי מחלה בעבודה ובכל מיני מקומות כאלה. אז בואו נסכם שזה ברור שיש דבר אחד שהוא קיצוני בעידן שלנו, שזה שתי מחלות שנגרמות באופן ישיר מאיך שאנחנו אוכלים, שזה השמנת יתר, אובסיטי וסוכרת. עכשיו, לגבי השמנת יתר, אין לי פה שום כוונה לעשות איזושהי שיימינג להשמנה. מי שבריאה ולא אכפת לה, כאילו, ולא מפריע לה להיות בממדי גוף גדולים, הווידאו הזה לא בשבילך. אבל לאלה שיש להם סכרת ולא מצליחים להפסיק את המתוק, או יש להם השמנה, או בכלל הרגלי אכילה שמזיקים להם, אם זה יתר לחץ דם, אם זה סתם לא מרגישים טוב עם עצמם, מרגישים שהם לא מצליחים לשלוט באוכל שלהם, אז האם זה לא קיצוני? האם זה בסדר לכם? זאת אומרת, זה מי ששומע את הוידאו הזה, ואתה בן אדם או את אישה שאתם נאבקים עם איך שאתם אוכלים. אתם רוצים לאכול א' ומוצאים שאתם עושים 180 מעלות ממה שאתם יודעים נכון ומה שאתם גם רוצים לעשות בשביל עצמכם, להרגשה שלכם ולבריאות שלכם. האם זה לא מצב קיצוני בעצם? אם אתם ניסיתם שוב ושוב ושוב לאכול את הכל במידה ושוב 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 בצורה קיצונית, זה לא עובד. זה לא עובד. אני לא מדברת על אנשים שצריכים כאילו להוריד איזה 5 קילו או משהו כזה. אנשים שמרגישים שהאוכל השתלט להם על החיים, במיוחד המתוקים והבצקים, שכל היום אתם סביב האוכל. מה אכלתי, מה לא אכלתי, כמה אכלתי, אני כן בסדר, אני לא בסדר, אני אתחיל את הדיאטה היום. בעצם מה, היום יום ראשון ויש לי שבוע קשה ודלדלדל, אני אתחיל בסוף שבוע כשאני אנוח, ואז בסוף שבוע אומרים לא, מה, סוף שבוע יש הרבה פיתויים, אני אתחיל ביום ראשון וכך הלאה. זאת לא דרך קיצונית לחיות? והנה העניין, אפילו אני אשאל שאלה אפילו עוד יותר. האם אתם יודעים שבעצם איך שאנחנו אוכלים היום, כמויות הסוכר והקמחים, הלבנים במיוחד, והעמילנים, ואפילו איכות הקמח המלא של היום, שכל כך נמצאים, שזה בעצם ב-75% מהמאכלים שלנו היום, והעיבוד של המזונות, זאת אומרת, זה שאנחנו אוכלים מזונות שלא היו קיימים בתולדות האדם עד לפני איזה 60-70 שנה. זה לא קיצוני? כמות המזון המעובד שגורם להשמנה וגם ממכר, ממש ממכר,
וגורם לאנשים לאכול יותר ממה שהתכוונו ואפילו לאבד שליטה ולהזיק לעצמם בדרך שהם אוכלים. וזה שזה בעצם רוב האוכל שאנחנו אוכלים היום, זה לא קיצוני? זה שילדים כמעט ולא אוכלים אוכל אמיתי, אוכל מהטבע, ירקות, פירות, אלא עיקר המזון שלהם זה שניצלים וצ'יפס ועוגות וקרקרים וחטיפים ומקדונלדס, זה לא קיצוני? ודגני בוקר? בואו נחשוב באמת מה קיצוני ומה לא קיצוני. עד לפני בערך 100 שנה, אנשים אכלו מעט מאוד סוכר. זאת אומרת, אם יש לנו תרבות האדם ואנחנו אוכלים אוכל בדרך של חקלאות, לא סתם ליקטנו וצדנו, אלא באמת שהתחלנו כבר לעשות לעצמנו את האוכל, לגדל חיות, לגדל צמחים, זה בערך 10,000 שנה. כל 10,000 שנה האלה, לרוב אנשים בממוצע, היה להם איזשהו מבנה גוף, ברגע שהם הגיעו לבגרות מינית, היה להם איזשהו מבנה גוף, מיליוני קלוריות נכנסו, מיליוני קלוריות יצאו, הם נשארו פחות או יותר אותו גודל, וככה הם מתו. והיום, מעל מחצית מהאוכלוסייה סובלת מעודף משקל, שליש מהשמנת יתר. זה לא קיצוני? והסיבה היא שעד לפני 100 שנה אנשים פחות או יותר אכלו אוכל אמיתי, אוכל שהם גידלו לבד, או שהם הביאו את החיטה לאיזה תחינה מאוד גסה ללחם, או כאילו עשו איזשהו, גם אם היה איזשהו עיבוד למזון, הוא היה מאוד מאוד מינימלי. זאת אומרת שהרכיבים היו רכיבים טבעיים, והמאכלים כאילו הסתכלו על משהו וידעו מה יש בו. אז האם, וזה קרה עד לפני 100 שנה. ב-50 שנים האחרונות רק הולך יותר ויותר שאנחנו אוכלים מזונות שהם לא מהטבע בכלל. המציאו אותם במעבדות מפעל מזון. וזה לא דברים שאני מסוגלת להכין במטבח שלי וגם לא אתם. זה לא דברים שנמצא אותם בטבע. בעצם, מה שקיצוני היום זה איך שאנחנו אוכלים. מה שנורמלי לאכול, מה שרגיל לאכול היום זה קיצוני. זה משהו שמדי אדם לא אכלו 10,000 שנה. אנשים כמעט ולא אכלו סוכר עד לפני 100 שנה. כשהם מצאו את זה, זה היה כמעט ורק בפירות. הפירות היו קטנים יותר, הם היו עונתיים. לא היה שפע של הפירות שיש היום, פירות טרופים בקנדה ותפוזים בקיץ. היה פירות מסוימים במלאי מוגבל בצורה עונתית. ומתי מצאו משהו מרוכז בסוכר מאוד? אולי איזה אחת לכמה זמן היה איזה קן של דבורים שמצאו. אפילו לפני נגיד 150 שנה. כמה אכלו עוגות ומנות עשירות בשטטל או בעיירה במרוקו? מעט מאוד, אחת לכמה חודשים. עם זה הגוף שלנו יודע להסתדר. איך שאנחנו אוכלים היום זה קיצוני. יש אנשים, האמת, לפי הסטטיסטיקה זה המיעוט. יש מיעוט של אנשים שיודעים להסתדר עם הקיצוניות של העיבוד של המזון שלנו היום. רוב האנשים לא יודעים להסתדר עם זה. המחקרים מראים ש-88% מהאוכלוסייה הבוגרת בארצות הברית יש לה הפרעה מטאבולית כלשהי. הפרעה מטאבולית זה אומר שהם חולים מאיך שהם אוכלים. זה קיצוני. ואני אומרת כך, אם אתם מרגישים שהבעיה שלכם עם המתוקים והבצקים היא קיצונית, אז אולי כדאי לחפש פתרון שהוא חד משמעי, שהוא מחזיר אתכם לאיך שבני אדם נועדו לאכול. להפסיק לאכול בצורה קיצונית ולהתחיל לאכול בצורה שהיא נורמלית
לביולוגיה של בני האדם, שזה סוכרים, שזה מאכלים שלא מעובדים ברמה גבוהה, רק ברמה מינימלית, שאין בהם סוכר, ואין בהם קמחים ועמילנים שמשתחררים בגוף באופן מיידי, כמו סוכר. אז כשאומרים לי שתזונה ללא סוכר וקמח זה קיצוני, אני אומרת, רגע, תחשבו שוב, מה באמת קיצוני בנוגע לאוכל ולתזונה שלנו היום, ומה לא? העניין הוא כזה, בגלל שהמאכלים האלה ממקרים, מה שאני קוראת להם מבאמים, מתוק, בצק והיפר מעובד, הם ממקרים, יש אנשים שבאמת נורא קשה להם לגמל מזה לבד. וזה באמת קשה. ולכן, לאנשים כאלה, אני מציעה לעשות את זה עם עזרה מקצועית ועם תמיכה. תמיכה מתמדת. כי להיגמל מהתמכרות זה באמת משימה שהיא אפשרית לחלוטין. אבל היא דורשת הקדשה, להקדיש לעצמכם את הזמן, את המאמץ, לעשות אחרת. זה לא קיצוני, זה פשוט אחרת. זה אחרת ממה שמקובל היום. זה אחרת מהתזונה הקיצונית שלנו היום. זה בעצם לחזור למשהו שאיננו, שלא קיים היום. שזה לחזור לאכול כמו שבני אדם נועדו, בצורה לא קיצונית. שיהיה לכם המשך יום נפלא, שבוע טוב, אוהבת אתכם, וניפגש כאן ביום ראשון בשעה 13:00. ואם אתם חושבים שהווידאו הזה הוא חשוב, אז שתפו אותו, תעשו לייק. אשמח מאוד שתשאירו הערות כמו שנווה השאירה, ותודה רבה נווה על התמיכה בלייב. אם אתם רואים את ההקלטה הזאת בערוץ היוטיוב שלי, אז הרשמו לערוץ היוטיוב, ותסמנו שתוכלו לקבל הודעה כל פעם שיוצאת וידאו חדש. להתראות, אוהבת אתכם.